האסיר במסכת הברזל, ציד מכשפות, זייפני בולים, התפרצות הר הגעש בפומפיי. מה שמשותף לאירועים ההיסטוריים האלה הוא שכולם משכו את תשומת ליבו של הוגה הדעות ולטר בנימין, שהתבונן באירועים ההיסטוריים כמו במופע, שמספר לנו על האדם והחברה בעבר ובהווה. בנימין קיבץ את הסיפורים לתוכנית רדיו מיוחדת שערך ושידר בסוף שנות ה-20 ותחילת ה-30 בגרמניה. אנחנו כאן, במרכז הטורים לאומנויות המופע בירושלים, נתחכה אחר פרקים נבחרים מאותה תוכנית ואחר מבטו הייחודי של בנימין. בכל פרק נארח דמות מעולמות הבמה, שיש לה זיקה מיוחדת לנושא הפרק. אני אורי דובדבני, והפעם אני מארח את דוקטור אירה אבנרי, יוצר וחוקר תיאטרון ופילוסופיה, לשיחה על שריפה, שהתחוללה לפני שנים רבות בתיאטרון העיר הסינית קנטון. מתחילים. היום אני רוצה לספר על אירוע שהתרחש בסין לפני כמעט 100 שנים. לו רציתי לספר לכם סתם על קטסטרופה כלשהי שזירתה סין, יכולתי, כפי שאתם יודעים היטב, לבחור באחרות ובחדשות יותר מאשר בשריפת התיאטרון בקנטון. אך אני מעוניין לדבר על נושא שבעזרתו באמת תלמדו להכיר במקצת את הסינים. ושום דבר ככל הנראה לא מתאים לכך יותר מאשר תקרית התיאטרון. אינני מתכוון למשל למחזות שמועלים בו או לשחקנים, גם אליהם, אבל על אלה נדבר אחר כך. כוונתי היא קודם כל להתייחס לצופים ולחלל. לתיאטרון הסיני שאיננו דומה לשום דבר אחר שאנו קוראים לו תיאטרון. זר שיקלה לקרבת מקום יחשוב שהוא עומד מול כל דבר פרט לתיאטרון. הוא ישמע רעש פראי של טופים, מצילתיים, כלי מיתר חורקים. אם ייכנס אז אל תוך התיאטרון עצמו, ירגיש כמי שנכנס עתה למסעדה. בתחילה יקלה אל מעין חדר כביסה, ובו 4 או 5 גברים רכונים מעל גיגיות עץ מהבילות ומחבסים מגבות. למגבות האלה יש תפקיד מרכזי מאוד. הצופים מנגבים בהם את פניהם ואת ידיהם לפני לגימת כוס תה או אכילת קערה עם אורז. הקהל אוכל ושותה אפוא בזמן המופע, ועל ידי כך הסינים מתגברים על המחסור במה שנותן לנו, המערביים, נוחות ואווירה חגיגית בתיאטרון. נוחות לא נחוצה להם, משום שאין היא נמצאת גם בביתם. הם באים מדירתם שאיננה מחוממת, אל תיאטרון שאיננו מחומם. יושבים על ספסל עץ, רגליהם על משטחי אבן, ונראה כי זה לא מפריע להם כלל. תודה אורי, וכיף להיות פה. ממש תודה על ההזמנה ברוך מיזם שמח. ברוך הבא אירה. כיף גם שאתה נמצא כאן, ותודה על הקריאה של הפסקה הראשונה הזאת מתוך הטקסט של בנימין. ואולי בתור התחלה אני רוצה לשאול אותך, מאיפה בכלל מגיע העניין של בנימין בתיאטרון הסיני או בתיאטרון המזרח הרחוק בכלל? זאת שאלה מאתגרת ומעניינת. אני חושב אחד הדברים המהותיים שאנחנו צריכים לקחת בחשבון שאנחנו קוראים את הטקסט הזה, זה שההיכרות של בנימין עם התיאטרון הסיני היא היכרות עקיפה. זה לא שהוא אי פעם ביקר בסין. זאת אומרת, ההיכרות עצמה היא היכרות מתווכת, ולתחושתי מקריאת הטקסט הזה היא שבנימין
כותב פה על התיאטרון הסיני, אבל בעצם משתמש בתיאטרון הסיני הזה כמראה על התיאטרון האירופי של תקופתו. זאת אומרת, אני מציע לא לקרוא את הטקסט הזה כסוג של דין וחשבון היסטורי או כמסמך עובדתי, אלא לקרוא את הטקסט הזה כטקסט אידיאולוגי, שדרך הדיון בתיאטרון הסיני אנחנו מבינים משהו על תפיסתו של בנימין את התיאטרון, ובאופן ביקורתי את התיאטרון האירופי של תקופתו. שבאופן כללי הדבר הזה של הוגה דעות, איש רוח שמתאר את התיאטרון, זה דבר שאנחנו מכירים מאוד מקומות. מאז אריסטו. הטקסט הפילוסופי הראשון, פואטיקה של אריסטו, הטקסט הפילוסופי הראשון שהשתמר עד לימינו, שבו פילוסוף מתבונן באמנות התיאטרון ומחווה את דעתו על איך טרגדיה הייתה צריכה להיכתב אילו הייתה נכתבת על ידי פילוסוף. זו כמובן, אני כמובן עושה פה איזושהי השטחה של המהלך, אבל כן, זה קיים כבר ממש מאז העת העתיקה. וכשדיברנו לקראת השיחה הזאת, אז גם הרחבת באמת על הקשר בין בנימין לברכט והמבט שלו על ברכט, ואולי איך הדבר הזה יכול להיות לנו כבר שער למבט של בנימין על התיאטרון הסיני במקרה הזה. אז אולי אתה יכול לייצר לנו את השרשרת והקשרים האלה. כן, היחסים בין בנימין וברכט שמתחילים בסוף שנות ה-20, במידה רבה כמעט בחפיפה לתוכנית הרדיו של בנימין, הם יחסים של הפריה הדדית. זה לא רק שיש לנו פה איזה פילוסוף שמתבונן על אומנות התיאטרון מבחוץ ומחווה איזו דעה שעשויה להיראות כדעה מלאכותית של תיאורטיקן. אני חושב שצורת החשיבה של בנימין הפרטה את ברכט לא פחות מאשר הפרקטיקה, וגם צורת החשיבה התיאורטית של ברכט הפרטה את בנימין. ואחד הדברים המעניינים הוא שתוכנית הפרק המדובר על השריפה בתיאטרון בקנטון, היא שודרה לראשונה פחות או יותר במקביל לכתיבת המסה הידועה של בנימין על התיאטרון האפי של ברכט, הגרסה הראשונה של המסה מהו תיאטרון אפי. וזה מעניין מאוד לחשוב על קשרים אינטרטקסטואליים שונים בין הטקסטים הללו. ממש אגב, רק אם אני אוכל עוד להוסיף עוד משפט, ממש אגב, כמו שאחד הטקסטים הידועים של ברכט על התיאטרון האפי, שהוא מתבונן בתיאטרון האפי שלו דרך עבודתו של השחקן הסיני הקלאסי, אני לא יודע האם ברכט הכיר את התוכנית הזאת של בנימין, את הפרק הספציפי הזה, אבל אין לי ספק שגם החשיבה של בנימין עומדת ברקע. וקצת על מהו תיאטרון אפי, אולי למי שלא מכיר את הטקסט, מה בעצם קורה בטקסט הזה? זה טקסט שבנימין כותב בשתי גרסאות. הגרסה שנכתבה ב-1931 פורסמה רק ב-1966, 26 שנים אחרי ההתאבדות של בנימין. הוא כתב גרסה שנייה ב-1939 ופרסם אותה בעילום שם. ובטקסט הזה הוא סוקר היבטים שונים של התיאטרון האפי, ואחד ההיבטים החשובים שבהם הוא עוסק הוא מושג ההפרעה, או אפילו בגרמנית זה יותר מדויק המושג של קיטוע. ומעניין שהדים למחשבת ההפרעה והקיטוע נמצאים גם כאן, והוא מגדיר את התיאטרון האפי של ברכט כתיאטרון של הפרעות,
ומדבר על הערך הפוזיטיבי של ההפרעה. יש איזושהי דוגמה מתוך מחזה שדיברת עליה, על איזשהו אדם זר שנכנס לסיטואציה והוא בעצם צופה אז זה לא מתוך מחזה. בנימין בשתי הגרסאות של המסה על התיאטרון האפי, וגם בעוד טקסט שלו, המחבר כיצרן, כאשר הוא מבקש להסביר או להמחיש, יותר נכון, על כך שהתיאטרון האפי הוא תיאטרון שאיננו עסוק בפיתוח של רצף עלילתי, אלא במה שהוא מכנה חשיפה של תנאים. הוא אומר, אני אמחיש את זה באמצעות הדוגמה הבאה, שבמקור הגרמני הוא מתאר אותה כדוגמה פרימיטיבית. פרימיטיבית במובן זה שזו דוגמה מאוד מאוד גולמית, ראשונית. אז הוא אומר, דמיינו לעצמכם את הסיטואציה הבאה, סיטואציה של ריב משפחתי, שבו האם אוחזת בחפץ ועומדת להשליך אותו על הבת, האב עומד לפתוח את החלון כדי לקרוא למשטרה, ובדיוק ברגע הזה זר מופיע בפתח הדלת ונחשף לסיטואציה. הרצף האלים נקטע עוד לפני שהוא מגיע לשיאו, הוא נקטע מכוח כניסתו של הזר, והזר נמצא בנקודת המוצא הפילוסופית של נקודת המוצא של תמיהה או פליאה, אל מול רצף שבעצם עבר תהליך של הקפאה, הפך להיות לסיטואציה מה שבנימין מכנה שם תמונת טבלו, תמונה קפואה. אז הזר הזה הוא בעצם זה שדרכו אנחנו גם איתו אנחנו בעצם הכי מזדהים, ודרכו אנחנו מתבוננים בסיטואציה בעצמנו. הוא בעצם זה שמאפשר לנו להיות הזר הזה העומד בפתח. אבל יש פה שני סוגים של פליאה. ברובד המיידי יותר זה פליאה ביחס למה שאתה התרחש. איננו יודעים מי הוא הזר ההוא ומהן נסיבות הגעתו אל הבית, הוא עומד בפתח, אנחנו אפילו לא יודעים אם הוא אפילו נכנס, ועצם ההופעה שלו בפתח הדלת כאמור קוטעת, יוצרת מחוללת הפרעה וקוטעת את הרצף האלים, ופתאום יש לנו איזושהי הקפאה של הסיטואציה. אז הפליאה ברובד המיידי היא ביחס למה התחולל פה. הפליאה ברובד העמוק יותר, אומר בנימין, היא ההבנה שמה שהתחולל פה הוא לא יוצא מן הכלל, הוא לא התרחשות חריגה, אלא בעצם היא התרחשות הרבה יותר טבעית ממה שהיינו נוטים לחשוב. בעולם האמיתי, בעולם הממשי. שהאלימות היא לא היוצא מן הכלל, אלא הכלל. זאת אומרת, הרפלקסיה הפילוסופית מאפשרת את המעבר מהסוג הראשון של הפליאה אל הסוג השני. ורק אם אני רגע אקשור את זה חזרה לטקסט שלנו ולעיסוק בתיאטרון הסיני, אז ההפרעה שבקטע הזה שקראת, כל סוגי ההפרעה שבעצם יש בתיאטרון, של האכילה בתיאטרון והמגבות שעפות באוויר שאנשים מנגבים איתם את הפנים, כבר אנחנו יכולים להסתכל עליהם כאיזשהו מאפיין שהוא לא רק סיקור היסטורי כמו שאמרת, אלא הוא מתאר משהו בהלך הרוח של התיאטרון המופרע, לא רק על הבמה כחלק מהמחזה, אלא גם באופן ממשי. כן, אני לא הייתי בהכרח מקיש מהטקסט הזה שכך נראה בהכרח התיאטרון הסיני. אין ספק שבנימין כאן, כאמור, בטקסט שהוא אידיאולוגי במהותו, משתמש בדוגמה הזאת כדי לחוות את דעתו על סוג התיאטרון. אני הייתי אפילו מפריז ואומר סוג התיאטרון הנכון מבחינה פילוסופית, שבו להפרעה יש תפקיד פוזיטיבי, כי בהגותו של בנימין כבר בראשית דרכו
ההפרעה והקיטוע והשבירה של הרצף הם אלה שמאפשרים את הופעתה של האמת במובנה הפילוסופי. האמת נחשפת מתוך המרווח שנוצר כתוצאה מההפרעה. מההפרעה ומהקיטוע. בדיוק. הרצף יכול להתחדש לאחר מכן. ברכט בטקסט שלו על מרכיבים של הזרה בתיאטרון הסיני הקלאסי, אומר שהשחקן הסיני יודע לעבוד עם ההפרעה. הוא פשוט ממשיך, עוצר וממשיך, אבל כאשר אני מתחיל, או הוא ממשיך או מתחיל מחדש, אבל כאשר הדבר הזה, כאשר הרצף מתחדש, הוא מתחדש אחרת. הבנתי, ובאמת אם אנחנו מדברים על האיכויות של השחקן הסיני, זה אולי הדבר שיכול להוביל אותנו גם לפסקה הבאה מתוך הטקסט, שמתוכה אנחנו מבינים עוד משהו על המאפיינים של התיאטרון הסיני, ואני אקרא את זה רגע ואז נוכל להוסיף את זה לתוך מה שאנחנו אומרים. אז על הטקסיות לעומת זאת, הם מצפצפים, מדובר על הצופים בתיאטרון הסיני. משום שהם ידעני תיאטרון, עד שאינם מוותרים על החופש להביע את דעתם על המופע בכל רגע נתון. אילו רצו לעשות זאת רק בהצגת הבכורה, כפי שנהוג אצלנו, היו נאלצים לחכות לא מעט, שכן בסין יש מחזות שרצים יותר מ-400 ו-500 שנים ברצף. ואף החדשים הם בדרך כלל גרסאות מחודשות לסיפורים שכל אחד מכיר ויודע, חצי בעל פה משירים וממחזות אחרים. טקסיות אם כך אין בתיאטרון הסיני, כפי שגם אין בו מתח, לפחות לא בכל הקשור לסופן של עלילות. יש בו מתח אחר, שאפשר להשוותו בדרך הטובה ביותר, למתח שאנו חווים בעודנו בוהים, בלולייני הקרקס, בתנודה על הטרפז. אז התחלת לדבר באמת על מה שקורה בתוך התיאטרון, וזה אולי כבר יש לנו גם תיאור של מה קורה שם, ואיזשהו מבט מבחוץ על זה של בנימין, של מהו סוג המתח. אולי אני יכול לספר פה אנקדוטה קטנה ממפגש שלנו מחוץ לשיחה הזאת, שעמדת לספר על איזשהו סרט שלא יצא לי לראות, וממש עצרתי אותך כדי לא לקבל את הספוילר, שזה נראה לי דבר שהוא נורא נפוץ ומוכר, האנטי ספוילריות אצלנו, אבל פה דווקא הוא מתאר משהו אחר, שהקהל בדרך כלל מכיר את הסיפור מראש, ואין מתח. אבל הוא מדבר על מתח מסוג אחר, אז מה זה המתח? אני רוצה לתקן את האנקדוטה שלך, או לשפר אותה, ולהגיד שביקשת, אני חייב להתעלם מבקשתך, וממש אם אפשר להשתמש בדוגמה של בנימין, או ממש במילותיו של בנימין, בדוגמה שהוא מתאר על הזר העומד בדלת, אז אני סירבתי לבקשה שלך, ובדיוק ברגע הזה פרצה הזעקה. נכון. זאת אומרת, הייתה לנו את ההפרעה, הייתה לנו את הדאוס אקס מאקינה החוטית, כן. שגרמה לכך, זאת אומרת, זה היה הפרעה מסדר עליון, כן. שבסופו של דבר יצרה את הקיטוע, שאז גרם לי לאיזה סוג מסוים של זה יצר עבורי הזדמנות לרגע הזה של הרפלקסיה, של להגיד לך בעקבותיו אתה צודק, ואכן לא ניתן הספוילר. בעצם מציאות תיאטרונית שבה הקהל מכיר את העלילה, זה דבר שקיים עוד מיוון העתיקה, שבה בתיאטרון היווני של המאה החמישית לפני הספירה, תור הזהב של התיאטרון היווני, העלילות של הטרגדיות היו רובן ככולן, רובן המוחלט מבוסס על מיתוסים. זאת אומרת, הייתה לקהל היכרות כללית עם הסיפור. אני אומר כללית משום שהרבה פעמים המחזאי נטל לעצמו חירות לשנות את המיתוס, להציג את גרסתו למיתוס.
אחד הדברים שברכט, אני עכשיו אדבר על ברכט, מהבחינה הזאת אני חושב שיש איזו קורלציה מעניינת בין בנימין לברכט. אחד הדברים שברכט קידם כצורת מחשבה על תיאטרון, אחד הדברים שהוא קידם הוא יצירה של סוג אחר של מתח. כאשר אני אינני יודע מה עתיד להתרחש, המתח הוא מתח עלילתי. זה המתח של מה עתיד לקרות. בסיטואציה שבה אני יודע מה יקרה בסופה של הסצנה, או מה יקרה בסופה של ההתרחשות, המתח הוא מתח מסוג אחר, זה המתח של איך זה יקרה. ולשיטתו של ברכט, וגם אני חושב לשיטתו של בנימין כפי שזה ניבט בטקסט הזה, כלומר בתוכנית הרדיו הזאת, הדבר מאפשר ואפילו מכתיב סוג אחר של צפייה. הצפייה היא לא צפייה שבה אני יושב בקצה הכיסא דרוך, אלא יכול להישען אחורה בנינוחות, ואני בוחן באופן ביקורתי אפילו, יגיד ברכט, איך זה קורה. מהו מהלך ההתרחשויות, מהן סדרת הטעויות האנושיות אפילו, שהובילה בסופו של דבר להתרחשות שאת סופה אני יודע מראש. זה דבר מאוד מאוד מעניין אגב זה, וזה סוג אחר של צפייה, סוג אחר של מתח. כן, שאם אני רגע גם עושה איזשהו זום אאוט על הטקסט עצמו של בנימין, אז הוא גם עושה את זה בעצם בטקסט. הוא אומר לנו, אני הולך לספר לכם על תיאטרון שנשרף, ספוילר. ואז הוא אומר, אני גם באמת לא רוצה שמה שיהיה העניין בטקסט שלי או בהסקט רדיו שלי הוא המתח לקראת מה יקרה, אלא שתבינו מה אפשר ללמוד מתוך הסיפור הזה על התיאטרון הסיני ועל התרבות הסינית ועל האדם בתוך הדבר הזה. אז בעצם גם אם אנחנו הולכים רגע למטה של הטקסט, אז בנימין עושה בדיוק את אותו הדבר. נכון. וזה מעניין מאוד שברכט בטקסט שלו על היבטים או אפקטים של הזרה בתיאטרון הסיני הקלאסי או בעבודת המשחק של בתיאטרון הסיני, שזה טקסט שראה אור ב-1936 באנגלית, מדגיש ממש את אותם היבטים שבנימין מדגיש כאן. זה נכון שהדגש בטקסט של ברכט הוא יותר על עבודתו של השחקן, ואילו אצל בנימין זה רק היבט אחד. יש לך, אצל ברכט למשל יש עיסוק הרבה יותר קטן או הרבה יותר מצומצם בחוויית הצפייה, או בהתנהגותם של הצופים, או במבנה התיאטרון. ועדיין מה שמעניין הוא שבטקסט הזה גם הוא מדבר על עבודתו של השחקן הסיני במונחים של עבודה של אקרובט. זאת אומרת, הדימוי הזה של הלוליינות, שבעבודתו של הלוליין המתח הוא המתח של האיך. מתח שיודע אולי במידה רבה או מבין בסופו של דבר לאן הפעולה מובילה, אבל עדיין אנחנו מתבוננים בסוג אחר של דריכות. כן. וזה מעניין. ברכט כתב את הטקסט הזה ב-1936 אחרי שהוא צפה ב-1935 במוסקבה בהופעתו של שחקן סיני ידוע בשם מיי לנג פאנג. זה כמובן הופעה שהובאה למערב, הוצגה במוסקבה, וקצת ככל הנראה תוצאה מרוככת של ההופעה, אבל הוא גזר מזה היבטים שונים, וגם בטקסט הזה של ברכט, ממש כמו
בתוכנית הרדיו של בנימין, הוא מדבר על התיאטרון הסיני, אבל בעצם רוצה לדבר על התיאטרון המערבי בין תקופתו. מתוך ההשוואה. מתוך ההשוואה. זאת אומרת, במידה רבה המוטיבציה של ברכט היא להראות את השימוש שהתיאטרון האפי שלו עצמו עושה במרכיבים דומים של הזרה, ואני חושב שהדבר הזה ניכר גם אצל בנימין. הוא מתבונן בזה, בין היתר אני חושב כדי כאמור לקדם רעיונות כגון הערך הפוזיטיבי של ההפרעה. שבאופן כללי יש פה כל הזמן תנועה בין כמה נוח וכמה מופרע בתיאטרון, ואולי זאת הזדמנות לשאול גם אותך קצת יותר על העבודה שלך והעניין שלך בתוך יצירה. גם אתה בסך הכל נצמד בדרך כלל לתיאטרון הקנוני, ומתוכו פועל ומעבד. למה לדעתך, או מאיזה מקום מגיעה ההצמדות הזאת, as opposed to, בשונה מליצור משהו שהוא חדש לחלוטין? זו שאלה מעניינת, כי אני חושב שאפשר להבין בין השורות שאני מגיע במקור מפילוסופיה, וגם בשנים שבהן למדתי פילוסופיה, ואני ממשיך גם לעסוק בזה במחקר, גם שם אני נצמד לקאנון המערבי. זה לא דבר שאני בהכרח גאה בו, יש בו גם איזה סוג מסוים של דוגמטיות, ובכל זאת אני גיליתי שגם בתיאטרון וגם בפילוסופיה אני מנסה לחולל איזה סוג מסוים של הפרעה. זאת אומרת להיכנס אל הבית, הקאנון במובן של הבית, ולחולל בתוכו איזה סוג מסוים של הפרעה פרפורמטיבית. אני הרבה זמן תפסתי את זה במונחים של לחולל הפרעה פילוסופית בקאנון התיאטרוני, ואני היום יותר רואה את זה כהפרעה תיאטרונית בקאנון הפילוסופי. בקאנון הפילוסופי. יש לך איזושהי דוגמה אולי למחזה שעבדת עליו, והוא מחזה קנוני, אבל ייצרת בו איזושהי הפרעה? אני חושב שהיסוד הזה של ההפרעה קיים ביצירה שלי ממש מראשית דרכה, וזה גם נושא שנדון הרבה ביני ובין השחקנים והשחקניות שמשתתפים ומשתתפות ביצירות שלי, שהרבה פעמים מאזנים אותי, כלומר ליצור את האיזון הנכון בין הפרעה ובין רצף. כבר היו לי סיטואציות משבריות ביצירות שהייתה בהן יותר הפרעה מאשר, או שהפנטזיה שלי הייתה לגבי ההפרעה שרציתי לחולל הייתה כל כך גדולה שזה בא יותר מדי על חשבון הרצף, ואז מה למשל? ואז קיבלתי סירוב מהשחקנים. כן, סירוב. היו סיטואציות משבריות גם בהקשר הזה, אבל אני חושב שיותר ויותר אני מצליח בהבנת או בלגשר על הפער בין הצורך הנפשי ברצף, שהוא הצורך גם של הקהל וגם של המבצעים שנמצאים על הבמה, ולהבין את המצוקה של מי שמפריעים יותר מדי לרצף שלו, לבין הצורך שלי בהפרעה כיכולת למה שחנה ארנדט קראה לעצור ולחשוב. זאת אומרת, מבחינתי העצירה היא מרכיב מאוד מאוד מהותי, ואני מוכן להסתכן בכך שהקהל ביצירה שלי מאבד קצת כלומר היצירה מאבדת מתנופתה כשהיא צריכה להתחיל בכל פעם מחדש, מה שיכול לייצר הרפיית מתח ואפילו שיעמום. אני מקדם את זה, והרבה פעמים אפילו גם צוחק על זה ביצירה. אנחנו יכולים בהקשר הזה לדבר על, גם בשיחה המקדימה שלנו, על אנטיגונה, שסיפרת על הסצנה מתוכה.
אז אני אדגים את זה באמצעות אנטיגונה של ברכט, העבודה הבימתית האחרונה שלי, שזו בעצם הבכורה הישראלית של המחזה של ברכט, שאותה אנחנו מציגים במוזיאון הטבע על שם שטיינארט בתל אביב. אחת הסצנות הידועות באנטיגונה, עוד במקור של סופוקלס, היא האודה על האדם, אודה, שיר הלל. במקור של סופוקלס זה שיר הלל על תבונת האדם כאשר היא מיושמת בצורה נכונה. כאשר ברכט כותב את הגרסה שלו לאנטיגונה ב-1948, כאשר המלחמה שהסתיימה זמן לא רב לפני כן עומדת ברקע, האודה על האדם הופכת במידה רבה לקטלוג של הזוועות שהאדם מחולל באמצעות תבונתו. ויש שם אמירות מאוד מאוד, יש שם אמירות מאוד חותכות שמשקפות את דעתו של ברכט שגורלו של האדם הוא האדם. זו אמירה שהוא הרבה להשתמש בה, ובעודה על האדם בגרסתו של ברכט הוא אומר, זה שאינו מוצא שום אויב, את עצמו הוא הופך לאויב. וכאשר אנחנו התחבטנו בשאלה איך להציג את העודה הזאת, פתאום הטקסט הזה שאני מכיר אותו כל כך הרבה שנים, פחות הרשים אותי. כלומר, פחות נטיתי לקבל אותו כדברי אלוהים חיים. והחלטתי שבמקום להציג את הטקסט הזה, אנחנו נקיים דיון עליו. על הבמה. על הבמה. ברגע ביצירה שבו מגיעים אל העודה על האדם, מיכאל הנדלזלץ, מבקר התיאטרון הנפלא שמגלם בהפקה שלנו את ראש המקהלה, עוצר את ההתרחשות ואומר, אוקיי חבריי השחקנים, בואו, אני רוצה להזמין אתכם אל השולחן שלי. יש לנו שולחן אור גדול על הבמה, ומיכאל מזמין אותם, הם מתיישבים, והוא מקריא להם את העודה, הוא מציג דברי פתיחה, מקריא את העודה בגרסתו של ברכט, ואז מבקש מהם לחוות דעה. זאת אומרת, ברגע הזה היצירה נעצרת, חוללנו רגע של הפרעה, עצרנו את ההתרחשות, עצרנו את רצף העלילה באופן מכוון, ואמרנו רגע, בואו נדבר על זה. יצרנו רגע ביצירה שעומד בסימן בואו נדבר על זה על הבמה. וכל הקטע הוא קטע באימפרוביזציה. זאת אומרת, מיכאל מציג את הטקסט, הוא קורא את הטקסט מאייפד, בפני שאר הקאסט שיושב לצידו על השולחן. אחד השחקנים גם מצטרף רק בשלב קצת יותר מאוחר, והוא אומר להם, הוא שואל אותם, הוא אומר עד כאן, ומה אתם אומרים? ואז הם שואלים אותו שאלות והוא עונה, וכל הקטע הזה של השאלות שהם שואלים והתשובות שהוא עונה, הוא מאולתר לחלוטין. והיו הבדלים גדולים בין הפקה להפקה, בין הרצה להרצה? לגמרי. זאת אומרת, לפעמים השאלות שנשאלות הן שאלות, תראה, זה לא כל כך הוגן, הם נמצאים על הבמה, אבל לפעמים זה מנוסח בצורה תמציתית ומצוינת וקולעת ומתוחכמת, ולפעמים זה משתבלל, וכנ"ל גם התשובות שלו. שלפעמים נאמרות ככה בצורה שמאוד מאוד מאוד קולעת ומנכיחה, ולפעמים הן קורסות לתוך עצמן, כמו הרבה דברים. איך אתה מרגיש כשאתה יושב בקהל ורואה את זה בפעמים שבהם זה קורס לתוך עצמו? איזה מתח נוצר אצלך, אם נחזור לשאלת המתח? אני קודם כל עסוק בשאלה במתח, האם ישמעו אותם או לא.
ומבחינתי ברגעים האלה עדיף שהדבר יקרוס לתוך עצמו, ובלבד שהקהל ישמע אותם, כי ההתכנסות היא קטנה, כלומר ליד השולחן, והנטייה היא לדבר חלש יחסית. אבל זה מאוד מאוד מפתיע אותי בכל פעם מחדש, הדינמיקה שנוצרת. כי אנחנו לא מקבלים את הטקסט כמובן מאליו, נשאלות עליו שאלות. והמתח העלילתי מתבטל. למשל נוגעים ושואלים אותו, אם זה מה שאתה אומר, אם אתה עומד מאחורי הטקסט הזה, למה בסצנה הבאה אתה תעשה ככה וככה וככה וככה? השאלות מפתיעות אותו, התשובות שלו בכל פעם נמדדות מחדש, ועבורי יש משפט של ברכט שבנימין מצטט. יש לו טקסט שקרוי שיחות עם ברכט. הוא מצטט, הוא אומר, כלל ברכטיאני ידוע, לא לדבוק, רגע, אני אגיד את זה עוד פעם, לא לדבוק בישן ובטוב, אלא בחדש וברע. ואני באמת, מהפעם שקראתי את המשפט הזה בפעם הראשונה, הרגשתי שזה משפט שאני רוצה לשים אותו כאיזה סוג של אני מאמין לעשייה שלי. זה מה שההפרעה מחוללת, היא מייצרת חדש ורע, רע לא במובן הערכי, וזה אתגר. אבל זה דגל לשאת. אני חושב שזה זמן טוב שאנחנו גם נעבור לפסקה נוספת מתוך הטקסט. אולי אנחנו נלך לפסקה האחרונה שמספרת בעצם על האסון עצמו של שריפת התיאטרון. אז תרצה לקרוא לנו אותה? זה בעצם בעמוד 32. ובכן, השריפה שברצוני לספר לכם עליה הפעם, הייתה שריפת התיאטרון הגדולה בכל הזמנים. היא התרחשה בקנטון ב-25 במאי 1845. כנהוג, התיאטרון היה עשוי מארג של מוטות במבוק ומחצלות. הוא נבנה לרגל פסטיבל שנערך לכבוד אל המלחמה גואן יו. מכיוון שבסין אין תפאורה, כפי שכבר סיפרתי, היה אפשר לזהות את המקדש רק על פי אש המזבח הבוערת שריצדה במרכז הבמה. או אז השאיר שחקן אחד ביציאתו את אחת הדלתות האחוריות פתוחה, ומשב רוח חזק שחדר בעוצמה אל פנים התיאטרון, הצית צמד מחצלות שנחו למרגלות האש. מיד אחר כך כבר עלתה הבמה כולה בלהבות, ובתוך דקות ספורות אחזה האש במבנה כולו. למרבה הזוועה, לרשות התיאטרון עמדה רק יציאה אחת ויחידה. רק כמה מאות בני אדם הספיקו לצאת לאוויר הפתוח לפני שהדלת נשרפה. וכך נספו יותר מ2,000 בני אדם. אדם אירופי שישמע על דבר כזה, יחשוב בגאווה ובסיפוק על תיאטראות האבן שלו, הנבנים תחת עינם הקפדנית של פקחי הבנייה, ובהם בכל מופע נוכחים כמה כבאים, והכל נעשה למען ביטחונו של הצופה. ואם מתרחשת תאונה, אין היא חמורה עד כדי כך, ולו משום שהתיאטראות שלנו הרי מכילים הרבה פחות צופים. וזה בדיוק העניין. כל האירועים הגדולים בסין, בין שהם עבודות ובין שהם חגיגות, תפורים למידותיו של קהל צופים המוני. ונראה כי ההרגשה של להיות אחד מההמון, הרבה יותר חזקה אצל הסינים, מאשר אצל האירופים. מוריהם הדגולים של הסינים, הנחו את האזרחים באותה הצניעות, לנהוג כך, שיקלו על חייו של ההמון הגדול שאליו הם משתייכים. אם כן, אם תרצו, האמונות הללו של הסינים, הן שהופכות את התיאטראות שלהם למטונפים ודליקים. וכעת הם אכן, כפי שאתם יודעים,
עניין הרבה יותר שולי בערים סיניות רבות. אך עלינו לקוות שתיאטרון הדמים התופס את מקומם יגיע בקרוב לקיצו. וככה באמת נגמר גם הפרק הזה של תוכנית רדיו של בנימין, ויש פה הרבה נושאים שעולים, וננסה אולי לגעת בכמה מהם בזמן שנשאר לנו. בתור התחלה הוא מתאר לנו את המבנה של התיאטרון, את החומרים שממנו הוא עשוי, וקצת יותר מאוחר בפסקה הזאת הוא מנגיד את זה לתיאטראות האירופאים, עשויים מאבן, כן. עשויים מאבן. איך הדבר הזה במבט של בנימין בעיניך משחק תפקיד, המבנה של התיאטרון והקשר בין זה לבין האסון הזה של השריפה? זה דבר מאוד מאוד מעניין, כי התיאטרון היווני של המאה החמישית לפני הספירה היה עשוי מעץ, והתיאטרונים היווניים המשוחזרים היום שנוסעים ליוון והולכים לתיאטרון, אפידאורוס ומקומות אחרים, אנחנו רואים מבנים עשויים מאבן, שזה התפתחות מאוחרת יותר. אני חושב, אם אני אדרש במידה רבה לסוג של, נקרא לזה לא בדיוק משחק מילים, אבל האטימולוגיה שהשפה העברית מאפשרת לנו, אני חושב שבנימין יוצר כאן קישור מעניין בין היותם בנויים מאבן להיותם מאובנים, כלומר לפעולה של התאבנות. מצד אחד, המבנים העשויים מאבן הם באמת בטוחים יותר. מצד שני, הם לא מאפשרים את אותה דמוקרטיזציה, ולתפיסתו של בנימין גם לא את אותה חיות שהתיאטראות הסינים מכילים על אף היותם מטונפים, אולי בזכות העובדה שהם מטונפים. אני חושב שזה נכון שהתיאטרון האירופי הוא בטוח יותר, אבל מצד שני, אם אנחנו חושבים על אקספרימנטים מעניינים שנעשו כחלק מהמודרניזם בתיאטרון, למשל ההפקה הידועה של מקס ריינהרט לאדיפוס המלך, ההפקה הזאת התקיימה באוהל קרקס, כי היה רצון שהיא תוצג בפני קהל של 2,000-3,000 איש, ובמידה רבה אנחנו כצופים שיושבים באותו אוהל קרקס, נחווה משהו שדומה יותר לאופן שבו התיאטרון היה בראשיתו, אירוע המוני, והרבה פחות אקסקלוסיבי. לעומת התיאטרונים הבנויים מאבן, שהם כאמור בטוחים יותר, אבל הם מכילים גם את המימד הזה של ההתאבנות. זו התחושה שלי כאשר אני קורא. אני לא רואה פה דין וחשבון של מהנדס בטיחות, או איזושהי אמירה שהייתי עכשיו... אולי אפילו להפך, אולי בנימין אפילו ברמה מסוימת מתרגש מפוטנציאל הסכנה, ורואה בו, שוב במישור הפילוסופי יותר, איזשהו פוטנציאל גדול יותר לאירוע חי, שמתרחש בתיאטרון ולחוויה חיה יותר מאשר... וגם התודעה של היותך חלק מההמון, שזה דבר מאוד מאוד משמעותי, שאתה לא מרגיש אותה כאשר אתה יושב בתיאטרון שמכיל 200 כיסאות ויושב בחושך בכיסא נוח ומהודר, לעומת חוויה שבה אתה מצטופף בחברת אלפי אנשים אחרים. הוא אומר, התודעה של היות חלק מההמון מעצבת, או היא חלק מאוד מהותי מחוויית החיים בתרבות הסינית, וזה מייצר דינמיקות אחרות, בוודאי. שיש פה איזה מעגל מעניין שבעצם חוזר לאלמנט ההפתעה או המתח, כי מצד אחד הוא בתוך התיאטרון, במה שקורה על הבמה, הוא
מנסה להגיד שהמתח של מה הולך לקרות הוא מתח פחות מעניין בעיניו, ולעומת זאת במבט שלו על אירוע שריפת התיאטרון, הוא מתאר את הלא ידוע או פוטנציאל האסון במובן הזה, או הדלקה, כמשהו דווקא כן מעניין. כלומר, יש פה איזה קונטרסט מעניין בין ההתאבנות שהוא היה רוצה שהתיאטרון יימנע ממנו, לבין זה שהמתח שאנחנו מכירים יותר מהתיאטרון, המתח העלילתי, דווקא הוא דבר שיכול להיות צפוי וידוע מראש. אני חושב שיש פה פרדוקס, אתה צודק מאוד, ויש פה פרדוקס אפילו בעוד רמה. תיאטרון זו אומנות אפמרלית, זאת אומרת אומנות של הבר חלוף, של הדבר החד פעמי שמוצג היום בערב, ובמידה רבה כאשר היא מאכלסת מבנה קבע מאבן, נוצר פה פרדוקס, או יהיה מי שיגיד אפילו דיסוננס, וזה דבר מאוד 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 מעניין, כי למשל המקור של התיאטרון, למשל במבנה ארעי עשוי עץ, הרבה יותר מתאים לאופי האומנות הזאת, מאשר מבנה אבן. אני לא אומר בואו נחזור לבנות את התיאטרונים מעץ, כי יש לזה כמובן את סכנת ההתקלות, אבל לאבן יש את סכנת, למבנה האבן יש את סכנת ההתאבנות. כן. ואני חושב שהתיאטרון, כאשר התיאטרון שמוצג במבנים של התיאטראות הסיניים המסורתיים, הרבה יותר מפלרטט עם היותה של אומנות התיאטרון בר חלוף. ברת חלוף. כן. בת חלוף, צריך להגיד בעברית. וזה נכון, זה נכון, זאת אומרת, אנחנו יכולים לחשוב על שריפות נוספות בהיסטוריה של התיאטרון, ואחת השריפות המעניינות זה השריפה בתיאטרון הגלוב, התיאטרון שבו הלהקה ששייקספיר היה חבר בה, הציגה, והתוצאה המעניינת של השריפה בתיאטרון הגלוב, שככל הנראה נגרמה כתוצאה מאבק שריפה באחד התותחים שהיה מוצב בתיאטרון לצורך, גם במקרה הזה כחלק מהמופע בעצם, לצורך יצירת אפקטים, כן, אפקטים קוליים. השריפה בתיאטרון הזה הובילה בדיעבד לכך שהלהקה עברה לתיאטרון חדש, תיאטרון הבלק פריירס בלונדון, ובתיאטרון הזה זה היה התיאטרון המחופה בגג הראשון בהיסטוריה. אז פתאום הייתה יכולת להציג הצגות בלי תלות, או עם תלות הרבה יותר קטנה במזג האוויר, ופתאום נולדו צרכים חדשים כגון תאורה. מצד אחד שזה ערך פוזיטיבי, מצד שני זה מעלה צרכים חדשים שלא היו קיימים לפני כן. ומצד שני אפשר לקרוא את זה ברוח בנימין, שזו ראשית ההתאבנות כן, של התיאטרון. כן. וזה אולי מוביל אותי לנקודה האחרונה, השאלה האחרונה שהייתי רוצה לשאול אותך, כבר נגעת פה בעצם בסיפור של תיאטרון הגלוב, של איזושהי התחדשות שקורית בעקבות השריפה. יש משהו מעניין בקלאש הזה של שריפה ותיאטרון, או אם הייתי לוקח את זה אולי למונח קצת יותר רחב, של איזשהו אסון שקורה בזמן אירוע גם תרבותי אומנותי, אבל גם שיש בו איזושהי התקהלות, וכולם צופים במשהו, באיזשהו מופע מדומיין, אבל פתאום מתחיל לקרות בו מופע שהוא לא מדומיין בכלל. אפשר לחשוב, זרקתי גם בשיחה המקדימה שלנו על הסצנת הסיום של ממזרים חסרי כבוד, הסצנה שהתיאטרון נשרף והכל קורה. מה אולי אנחנו יכולים להגיד על החיבור הזה בין שני המרחבים האלה, המרחב של האסון והמרחב התיאטרלי? אני חושב יערנים יגידו שלשריפה יש גם ערך פוזיטיבי, כי היא מאפשרת באמת
היא יוצרת את אותו קיטוע, קיטוע של הרצף שמאפשר גם התחדשות ולבלוב וצמיחה של כוחות חדשים שנחנקו והוחנקו תחת נקרא לזה העצים הוותיקים. בהקשר התיאטרוני זה דבר מאוד מאוד מעניין, כי אם דיברנו קודם על פרדוקסים ומהנדסי בטיחות שבנימין מזכיר, אנחנו תמיד, אני עוסק עכשיו בגיבוש של המחשבה שלי לקראת היצירה הבאה שלי שתהיה מדע בגרסתו של הפילוסוף והמחזאי הרומי סנקה, וחלק מהיצירה יהיה סדרה של אסונות חוץ בימתיים שחלקם לפחות אחד מהם מתרחש בתוך התיאטרון עצמו, נפילה של שחקנית מהבמה בזמן הצגה של מדע. וככל שהרבתי לחשוב על מה מעניין אותי בהקשר הזה, הבנתי שזה הפרדוקס של מהנדס הבטיחות. צריך שהבמה תהיה בטוחה מספיק כדי שאפשר יהיה לקיים עליה התרחשות לא בטוחה ברובד של העלילה הבדיונית. זאת אומרת, רק אם הבמה תהיה בטוחה מספיק, אם יהיה מהנדס בטיחות שיאשר את הבמה, הילדים של מדע לא יהיו בטוחים בעלילה הבדיונית. אז אני חושב, הפרדוקסים הללו הם פרדוקסים מאוד מאוד מעניינים. אני בהחלט חושב אנחנו תמיד אומרים, אוקיי, יש משהו דליק. משתמשים בדליק כמטאפורה. אתה יצרת יצירה עכשיו שהיא מאוד דליקה. כן. אבל אתה אומר לך, אבל הדליקות הזאת צריכה להישאר רק ברמת האפקט הרגשי שהיא יוצרת, או האפקט התודעתי. ואני חושב לעומת זאת, במקום שבו זה מתחיל לקבל ממשות בחומר, הוא מעניין מאוד. הוא מעניין מאוד, הוא חושף אותנו לפרדוקסים המעניינים, ואתה יכול בהקשר הזה לראות, אגב הדרמטורגיה של הטקסט של בנימין, איך בנימין בוחר לסיים את הטקסט במשפט האחרון. הוא התעסק בדלקה בתיאטרון שקרתה באמצע המאה ה-19, יחווה דעה דרך העיסוק בתיאטרון הסיני על התיאטרון האירופי בין זמנו, ולדעתי יקדם בצורה סמויה גם את צורת החשיבה של התיאטרון האפי, שמקדמת את ההפרעה ואת המלאכותיות ואת האקרובטיות המעניינת הזאת, את הפליאה. כי אם יורשה לי אני רק אגיד עוד משפט אחד, ברכט בטקסט שלו על התיאטרון האפי, על אפקטים של הזרה בתיאטרון הסיני, נותן דוגמה מעניינת את הדוגמה המעניינת הבאה. נניח שאני עכשיו מרים את הכוס הזאת, ואומר ברכט, השחקן הסיני יפנה את מבטו אל הקהל, ותוך כדי הרמה של הכוס ישאל, או בעצם באמצעות המבט ישאל, האם ככה מרימים כוס? ובמידה רבה תוך כדי כך יבחן גם את ידיו שלו, את גופו שלו. אז נוצר כאן איזה משהו מאוד מאוד שמאפשר איזה סוג חדש של פליאה, איזה סוג אחר של עבודה, איזה סוג אחר של הפרעה וכך הלאה. ובסופו של דבר בנימין בטקסט שלו במשפט האחרון יגיע אל השריפה החוץ תיאטרונית. אני לא אומר חוץ בימתית, כי חוץ בימתית יכול להיות עדיין בקונטקסט של התיאטרון, כגון הנפילה שהזכרתי, אבל הוא בוחר לחתום את הטקסט שלו ולהגיד, עלינו לקוות שתיאטרון הדמים התופס את מקומם של התיאטראות הסינים, יגיע בקרוב לקיצו. וכאן הוא מדבר כבר על האלימות האקטואלית שהתרחשה באותה העת במאבק המזוין בין סין ובין יפן, וזה דבר שמאוד מאוד מאפיין את הכתיבה של בנימין. באיזה רגע קטן לצאת מתוך הסיפור שאנחנו מתבוננים לתוכו ולראות אותו כאיזשהו משל, להסתכל עליו כמשל למה שקורה במציאות. השריפה שמתחוללת בתיאטרון
עם משל ואפילו מטונימיה. אפילו מטונימיה לשריפה הרבה יותר גדולה שמתרחשת במציאות. וגם כאן כאשר הוא כותב על המאבק המזוין בין סין ויפן 31-32, אתה שומע ברקע את ההדים של המשברים של רפובליקת ויימאר שקרובה מאוד לקיצה בשלב הזה. ושנמצאת הרבה יותר קרובה אליו. ולא בכדי מהו המהלך המכונן הראשון שמסמל את עליית הנאצים? הצתת. זה שריפה, אבל זו הצתת בניין הרייכסטאג. טוב, אז עם כל המחשבות האלה אנחנו נסיים. אני חושב שיש הרבה מה לקחת מזה, גם למרחבים הפרפורמטיביים וגם למרחבים הריאליסטיים שבהם אנחנו חיים, ואני רוצה להגיד לך, אירה, ממש תודה רבה על השיחה הזאת. תודה אורי, תודה, זה משמח. תודה לבנימין, תודה לבנימין, יש לנו אותו גם כאן לצידנו. כן, ממש שמתי לב. כיף עלינו לכל אורך השיחה. שמתי לב, לא ראיתי אותו ממטר כמו שאני תודה רבה. תודה. תודה שהאזנתם לפודקאסט מבית היוצר של מרכז הטורים לאומנויות המופע. הטורים מציע מגוון של קורסים, מפגשים, סדנאות, חממות אומנים, חללי חזרות ואולפן פודקאסטים.